ברוך השם, אנחנו נמצאים בבית מדרש של אליהו, ואני מודה למאיר לייב, מודי מבוסטון, שהביא לנו את הוידאו על הריגה. אני ממליץ כל אחד לראות בכל הפחות את הראשון. זה מסביר איך עושים את ההריגה. אבל זה לא היה כמו שהיה במשכן, ונדבר על זה. היום זה היורצייט, שכחתי, רק ראיתי אתמול אחרי השיעור, שאתמול היה היורצייט בחוף זין ניסן, זה היורצייט של אביגדור מילר. אביגדור מילר היה רב בניו יורק, ומירצה שם שמריהו אולי אנחנו נעשה שנה הבאה חוף זין על אביגדור מילר. עכשיו, היום זה המעריץ, אבל יש מעריץ חיות ויש כל מיני מעריצים. זה מעריץ רבי יחיא צלח, אלו שהתימנים, אתה לפעמים אמר תוף עם סוף, או תימנים, אז יחיא בן רבי יוסף צלח, המעריץ, נולד בעיר צינה, בירת תימן, ב-1714, ונפטר ביום חוף ח' ניסן, שזה היום. נראה לי שהוא התימני הראשון שאנחנו מביאים. יכול להיות. 1805. אמו הייתה בת רב דוד קפח. רבי יחיא נחשב כבר בצעירותו לעילוי מתמיד, שימש אצל גדולי הדור, רב משרקי, מחבר ספרים שתילי זיתים, על שולחן אורך החיים, ראשי בשמים על ירדיה, ורביד הזהב. רבי יחיא בן הנגיד שלום ערקי. התפרנס תחילה מצורפות, that's gold crafting, ואחר כך מכתיבת סתם. ואני רוצה להגיד שאני ראיתי את התעודה של הכבוד של רב אליהו דיין, שהוא לא סתם, הוא ממש קיבל כספרות תעודה. ואני ראיתי את המגילה, את אסתר שלו, שתדע זה באמת, זה כלי וענווהו, זה מהודר. בשנת 1748 נתמנה לרב"ד בקהילת תימן. הגיעו אליו שאלות ממרחקים, אלפי תשובותיו, כולן בעומק ובדקדוק. לא קם כמוהו מלפניו ואחריו בתימן, שדומה לו בהיקף פעולותיו אלו. חלק מהתשובות הוציא מספרו פעולת צדיק. בספר זה ביסס וחיזק מנהגי יהדות תימן. יש בו גם ידיעות היסטוריות רבות המלמדות על חיי יהודי תימן בתקופתו. בשכונה שלי באמריקה, בבייזווטר, שזה קהילה קטנה, היה לנו מניין מיוחד לתימנים. אני שואל אותך, האם יש מניין בכותל תימני? אני לא יודע. יש בסליחות, שיש סליחות, אז יש להם מניין קבוע שבאים תימנים. אבל מעניין. ביום אין תימנים. זה מעניין, כי אפילו באמריקה היה, בקהילה קטנה היה, איך אומרים, היה מניין מיוחד. עכשיו, רבי יחיא גם בראש הישיבה, שממנה יצאו רבנים גדולים, ביניהם בנו, רב אברהם שמילא מקומו, רב יוסף אלקרא שכיהן כרב אב בית דין אחריו. את הרבנות נהג בענווה, באהבה, לחיבה, לבני עדותו. לא חס על כבודו. התנהג בחסידות וברישות כל ימיו. רבי יחיא עמל לבסס מנהגי קדמונים, הן בהלכה, הן במסורת התפילה. לשם כך חיבר את הסידור עם פירוש עץ חיים. רבי יחיא גם חיבר ספר חלק זבח תודה וספר שערי קדושה על שולחן אורך ירדיה. חיבר גם ספר שערי טהרה בלשון ערבית, כדי שיבינו עמי הארץ ואנשים. יש כמה ספרים עודם בכתב יד, כמו מעיל קטן על הלכות שחרית ותעלית ותפילין, וכן פירוש על מגילות והגאולות משנה ושולחן אורך. רבי יחיא חיבר את מגילת תימן, שבה תיאר את ראשית גלות תימן. חלק מהספר נאבד. בשנת 1762 גזר המלך אלמדי אבס להרוס את בתי הכנסת, והקהל התפזרו והתפעלו בתיהם. גזירה זו זעזע את רבי יחיא, שחיבר 4 קינות לזכר חורבן הזה. לאחר 30 שנה
כשהמלך אלמנצור, בנו של עמדי עבאס, הצליחו תמורת שוחד, זה אני לא שמעתי. במקצוע שלי אני לא רוצה לשמוע את המילה שוחד. לבנות מחדש את בתי הכנסת, והמריץ הזדרז בנה מכספו בפאר והודה את בית כנסת בית צלח. 3 בניו הם רב אברהם שמילא מקומו וכאב ושוחט ובודק, רב יהודה, רב יוסף היו כולם תלמידי חכמים מופלגים. עכשיו, שמעיהו מביא מהספר פעולת צדיק, קהל שאין להם ספר תורה לקרוא בו בשבת, רק בחומשים. שאלה, האם יכולים לקרוא ההפטרה בברכה, כיוון שלא קראו בתורה בספר כשר? שאלה יפה. אחרי בירור טעמי התקנה לקריאת ההפטרה בציבור, מסיק מסקנה ראשונה שיכולים לברך על ההפטרה. אחר כך מביא שאחרי שכתבו, מצא כמה וכמה פוסקים שדנו בשאלה זו, מביא את דעותיהם בהרחבה מסיים, וזה ציטוט. הנה קיבצתי לך דעות הפוסקים בזה, והמעיין יקריב אליו את אשר יבחר ויחשב בעיניו. יעיין בספר פרח ששון, אורח חיים, שתמה על פי לקט החמש בדברי הכל בו, והכי כמה, מברכים על הקריאה, אפילו אין כתובה על הספר. ושם העתיק מה שכתוב באורח חיים 2 תשובות סותרות זו את זו. ובסוף מעסיק לשב על פי מה שכתוב רן, בית יוסף לחלק בין היכול שקראו בספר תורה פסול, להיכול שלא קראו כלל יושן. אתה מבין? אתה קורא בספר תורה פסול, אז זה כאילו שלא קראת. אז הוא אומר שיש הבדל בין לקרוא בספר תורה פסול לזה שמתוך חומש לעניין ההפטרה, והוא אומר יעוין שם, אולי כדאי לראות את כל התורה. וזה על המעריץ, ועכשיו אנחנו נמשיך. זה אני אצטט מהמחנה ישראל, מה שקראנו בסוף, העושה שום תיקון בהריגה, חייב משום מסך או משום 2 בתי נירים. ככה החפץ חיים מביא בדרך אגב 2 מלאכות שמסיך הוא לא, ששניהם הוא לא מביא. אתה מבין, הוא מביא הורג או פוצע. אבל מסיך שזה to thread the harness through the rings. זה את השתי, ליישר את זה, לשים את זה על המכונה. וזה נקרא מסיך. ו2 בתי נירים, אנחנו עכשיו נדבר על זה, that's constructing handles. אבל הוא לא מביא על שני אלו, הוא לא מביא אותם כמלאכות. אז אמרנו, הריגה זה באמת, יש 4 חלקים. יש מסך. יש עושה בתי נירים, יש הורג ויש פוצע. זה למדנו. עכשיו, אתמול דיברנו על מסך, warping. עכשיו אנחנו נדבר על עושה בתי נירים, constructing handles. עכשיו, handle. אני אפילו הסתכלתי באנגלית the definition of a handle. A handle is an integral part of a loom. Each thread in the warp passes through a handle, which is used to separate the warp threads for the passage of the weft. The typical, the orev is warp, chassis is a warp, the orev is a weft. The typical handle is made of cord or wire and is suspended on a shaft of a loom. Each handle has an eye in the center where the warp is threaded through. And here is a picture of the Wikipedia. Anyway, אני רק הקדמתי את זה, להגיד שזה כל העניין עושה 2 בתי נירים, זה מסובך. צריכים באמת לדעת איך זה היה במשכן. ויש תמונות
אולי אני אשים? תשלח להם את הקובץ. כן, אני אשלח את ה... According to the order of the Mishnah, the Malacha of Oseh Shtei Batei Nirim is a step directly preceding the actual weaving. הוא אומר שעושה שתי בתי נירים זה לפני oreg. The purpose of the malacha is to devise and expedite a means of allowing the weft horizontal threads to pass through under and over the warp threads in the correct succession. To accomplish this task requires constructing and setting some sort of implement to hold and control the warp threads so that the actual weaving, the act of passing the weft threads through, across and through the warp threads can be done. The precise form that the melecha of Oseh Shtei Lechem takes depends upon the type of weaving that is to be done and the kind of weaving device that is used. אז אני אמשיך את השיעור, אבל אנחנו עכשיו באמצע מסבירים את ההריגה, שזה 4 חלקים, והחפץ חיים... או שברך את השם. אוקיי. אני מודה לכבוד בית מדרש אליהו. תזכיר המצוות. כן, רגע, אני ארד. We were interrupted, הפסקנו, ואנחנו נמשיך על עושה שתי בתי נירים, constructing two heddles. אני עכשיו קורא מספר דוד רביעת, and he's describing the malacha of Oseh Batei Nirim in the Mishkan. A weaving loom in the time of the Mishkan was essentially composed of 2 beams, with one resting horizontally on top of posts set into the ground, and the second beam connected to the posts at a lower point. In between were hundreds of warp threads attached to each beam. Setting these warp threads onto the loom was mesach. That's what we talked about. The upper beam, called the koved ha'elyon, was where the warp threads begin, while the lower beam, called the koved tachton, was where the woven fabric was completed. Producing a fabric at this point entails the passing of weft threads under and over each of the hundreds of warp threads in perfect sequence. A method had to be devised where the warp threads would be lifted alternately, forming an opening called a shed to allow the transverse threads called the weft threads to pass through one swift shuttling movement to perform and accomplish the under-over weaving. To create a shed that would allow the passing of the weft thread during weaving, a length of string called a litzo was attached to a reed and used to create heddles, batei nirim. This was done by passing the reed and string around every second even warp thread and forming a loop. The process was repeated using a second similar reed with the same kind of string to form loops on every odd thread below the first reed. These loops were called batei nirim, were used to raise and lower the odd even threads alternately to facilitate the actual weaving. Forming these loops was the melecha of Oseh Shtei Batei Nirim as done in the Mishkan. With the looms of the Mishkan, Mesach preceded the melecha of Oseh Shtei Batei Nirim. Okay. The heddles on the loom. He has a special paragraph on heddles on the loom. The heddles, here. The heddles are small rings through which the warp threads are passed as part of the preparation of the loom.
In a modernized loom, these small rings called batei nirin, housings for threads, are fastened to strings called nirin in the frame or harness of the loom. Constructing two of these heddles on the strings of the harnesses is the melacha of the oseh shtei batei nirin. The warp threads run through these heddles and are designed to be lifted alternately, forming an opening called a shed, while a spool of thread called the weft threads are shuttled through during the actual weaving. Setting heddles in this fashion permits the weaver to perform and accomplish the under and over formation in one swift shuttling movement. According to Rashi, the act of passing the warp thread through the heddle is the melacha, and not the constructing of the heddle itself. Okay, I had to read that straight. I will post it. Now, that was a very recent secondary, thirdary source. It all came from the Mishnah. The Mishnah is Shabbos, Kuf Hey Amid Aleph. Ha'oseh Shnei Batei Nirin. Actually, the Gemara here. Whoever makes, they call two meshes or heddles, attaching them to either the nirin or the keros is liable. My ben nirin, the Amar Abaya. Abaya said, "What are nirim? Tarti bava nira v'chad benira bechero benera." One ties two of the meshes of the thread of the warp and ties one to the crosspiece. That's the thread that extends from the weaving thread. We learn in the Mishnah that one is liable for attaching meshes to the keros. And the Gemara asks, what is keros? My bekeros? Amarav b'mitzovisa. Rav said it refers to the slips, the parts that go up and down on the stationary loom and are parallel to the pole. So we could see that it's not only complicated today, it is complicated even in the Mishnah to perceive what really took place. Now, I'm going to read what the Hanira Yesod Hamalacha, the Oseh Shtei Batei Nirim. Nira Lefi Ani Dati, Shehu Hachana Lamase Ariga. Ubekisei Ha'ariga, the loom, Tzarich Batei Nirin Mamash. You need heddles. Kedei La'afsher Ha'hecha Timsa Lamase Ha'ariga. Dahainu Arigat Chut Arev Tok Chotei Hashesi. Umeyilim Habatei Nirim Halalu Lahagbia Chatzi Chutei Hashesi Kedei Sheyolich Habuchiar Dezehu Igul Shechutei Arev El Toch HaChulya HaNaasis Ben HaChatzi Chutei Hashesi Shelamala V'Chatzi Chutei Hashesi Shelatachat. As Malachit Oseh B'Shtei Batei Nirim Perush Hechnis Chutei Hashesi B'Nirim Sheyal Zeh V'Yered Zeh. Zeh היה הלשון של חז"ל. עכשיו, עד כאן מלאכת עושה שתי בתי נירים, ומחר אנחנו נמשיך עם מלאכת אורג, the ariga itself. Okay? ואני רוצה לאחל לכם יום טוב, I will post the pages that I had so that you can actually read it and chazer it again. Yom Tov l'chulam.